אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפלייג אינק איבולבד, והם חברים אנחנו הולכים לשחק בקוסטום סנריוס, והפעם יש לי תרחיש ממש מטורף שאנחנו הולכים לשחק בו היום, ולתרחיש הזה קוראים ג'רוסיק פארק, כלומר פארק היורה, ובעצם יש פה מלא רשום פה בדסקריפשן, אני לא הולך לקרוא על כל הדבר, אז בעצם כבר קראתי, אני ככה אגיד לכם בקצרה מה רשום פה. אז רשום שבשנת 2048, בעצם מרבית האנשים כבר לא גרים בכדור הארץ, כולם עברו לכל מיני פלנטות אחרות, ובעצם זה נתן לאנשים את האפשרות לעשות ככה שכל העולם יהיה בעצם כמו מין פארק אחד ענקי, שבו יש דינוזאורים ואפשר לבקר, ואפילו אפשר נראה לי לחיות שם, לפי מה שרשום כאן, אני לא יודע בדיוק איך זה עובד, אבל מה שבעצם קרה, שיום אחד איזשהו מרגל מחברה אחרת, ככה מצליח לאט לאט להגיע כנראה לאזור הזה, לפארק, ואיכשהו לשחרר את כל הדינוזאורים שמתחילים מן הסתם לאכול את כולם. אז בואו נראה מה קורה, אני לא יודע בדיוק מה אני אמור לעשות, אם אני אמור... הנה, רשום You are the spy. אוקיי, אז המטרה שלי זה לשחרר את הדינוזאורים שהם יאכלו את כולם. זה נשמע מטורף חברים, אני מוכן להתחיל, אז בואו נעשה פליי. יופי, כאן הפעם אני לא צריך לבחור שום דבר מחדש, הכל בחרו בשבילי, או יותר נכון זה מה שבחרתי כנראה בסרטון הקודם, זה פשוט נשאר. מעולה, בואו נעשה קונטיניו, אנחנו עושים נורמל כרגיל. נשאיר את ה... הפעם זה שם אחר, דינוזאור ברייקאוט בעצם, אוקיי, לא משנה, בוא נעשה פליי. ואני חושב שאני אוכל להדביק בעצמי, נכון? אז אני חושב שאני אתחיל... פארק היורה, אני חושב שאני אתחיל מארצות הברית, לרוב אני מעדיף להתחיל מערב הסעודית וכאלה, אבל הפעם אנחנו נתחיל כנראה מ-USA. אוקיי, בואו ניכנס דבר ראשון, אני אשאר רגע את המשחק ואני רוצה לראות אם מה יש לנו עסק כאן. אז אנחנו משחקים בתור בקטריה. יש לנו כאן תמונות, חלק מהתמונות אני חושב שזה קוסטום, זה לא, אין את זה במשחק. סימפטומים, כן, הוא אשכרה מי שיצר את התרחיש הזה הוא גם צייר. את כל הדברים האלה, שזה ממש מטורף, זאת אומרת, הבן אדם הזה השקיע הרבה זמן על ליצור את התרחיש הזה. אוקיי, אז אני אעביר את הזמן מהר, אנחנו נשיג קצת פוינטס, ואז אני כבר אקרא על הדברים האלה יותר לעומק, אני פשוט לא רוצה יותר מדי להתעכב על הדבר הזה כרגע. עד שלא יהיו מספיק פוינטס, אין טעם. הסבירטי אצלנו לואו. שזה טוב. סימפטומים, זה מעלה לי קצת את הסביריטי וקצת תלוי מה אני בוחר. אוקיי, בואו נעשה קודם כל טרנסמישן. קודם כל אנחנו צריכים מן הסתם להעביר את המחלה. בואו נראה מה זה למשל. Disable guard towers. Remotely take down security towers around the the planet, allowing for easier land travel for your dinosaurs. זה נראה לי נחמד. אני אגיד לכם למה. רשום פה begin boat tours. בעצם אנחנו לוקחים את ה... take Jurassic planet to the seas, transporting... בעצם אנחנו מעבירים דינוזאורים בכל העולם, דרך ספינות. ובעיקר זה עובר לכל מיני מקומות שהם humid, שהם לחים. בואו ננסה את זה, לא יודע בדיוק מה קורה, איך זה יעזור. עכשיו מעבר לזה אני לא יודע אם אני רוצה להמשיך לקדם את זה, יכול להיות שאולי כן. לא, בינתיים אני אחכה, אני לא חושב שכרגע כל הדברים האחרים זה יהיה שווה לעשות. לא מצאתי משהו שקשור ל... רגע, ארבן נראה לי שאולי כן היה משהו, חכו רגע. אני אעשה רגע בדיקה מהירה, זה לא. לא, זה לא. הנה זה, אוקיי, זה מה שאני אקח.
קוראים לזה weaken the fences. בעצם אנחנו עושים שהגדרות יהיו חלשות יותר, אני לא יודע. אבל רשום פה search for weaknesses in urban dinosaur exhibits. Prep for breakout. ככה שאנחנו נעשה שהפנס יהיה חלשים יותר והדינוזאורים יוכלו לברוח. וזה טוב באזור שהוא urban. שמן הסתם זה מה שאני צריך כי זה מה שארצות הברית היא... רשום פה אורבן, ככה שההתפשטות תהיה יותר מהירה בארצות הברית, כי כרגע זה לא מי יודע מה. אני אעביר את הזמן אפילו עוד יותר מהר. כרגע האינפקטיביטי, השיעור ההידבקות לא כזה מי יודע מה, למרות שהפס הוא יחסית גבוה, אני לא יודע. אני לא יודע אם עוד שווה לקחת משהו אחר כאן. בוא נעשה את זה, זה נראה לי... זה לא רשום שזה טוב למקומות עניים, עשירים, אז בואו נבחר את זה, אולי זה יעבוד בכל הדברים. רשום פה Disable Guard Towers, מה שקראתי מקודם. בעצם אנחנו משביטים את מגדלי השמירה סביב לפלנטה, והדינוזאורים יכולים לנוע יותר בחופשיות מבלי שיעשו להם בעיות. אז אוקיי, בואו נעשה את זה. זה לא כזה זז מי יודע מה מהר. מה שכן, עברנו מוטציה, ואני חייב לבדוק שזה לא יעשה לי בעיות. בואו נעשה דיבולב. זה לא מי יודע מה בסביריטי, זה לא מגדיל את זה כל כך הרבה. אבל אני מעדיף... לא לקחת את הסיכונים האלה. גם בלי קשר, אני רואה שאני לא כזה מדביק מהר את ארצות הברית, אז לא יודע, אנחנו גם עוד לא עברנו לאף מקום אחר, אם אני לא טועה, נכון? כן, לא עברנו עדיין לשום מקום אחר. אוקיי, נראה לי שאנחנו קצת זזים יותר מהר. כן, זה נראה שאנחנו קצת זזים יותר מהר. עברנו עוד מוטציה, בואו נראה מה עכשיו עברנו. עברנו לדבר הזה. בואו נעשה עוד הפעם דיבולב. אני ממש לא רוצה להתעסק עם סביריטי כרגע. בסה שזה עולה לי קצת פוינטס, אבל אין מה לעשות. עכשיו, בגלל שעשינו את ה-weaken defenses, אני יכול נראה לי לעשות את זה, אני אגיד לכם למה. דבר ראשון, קום זה explore the sewers, לחקור את הביוב. Map out sewer system in urban environments, זאת אומרת, זה שוב, טוב לי עדיין בארצות הברית. בעצם אנחנו יותר מבינים את הסיסטם של הביוב, וככה הדינוזאורים יכולים להתפשט יותר מהר. ובלי שיראו אותם, שזה ממש טוב, אז בואו ניקח את זה. ונראה אם זה באמת עכשיו יעזור לי. בעצם אני אעשה את זה יותר מהר אפילו. וכן, אני רואה שאפילו המהירות גדלה. שזה ממש טוב. זה עדיין כנראה לא מספיק בשביל להעביר סירה או משהו כזה. בינתיים עוד לא עלו עליי, זה טוב, בגלל זה אני שומר את הסביריטי כמה שיותר למטה. יופי, אנחנו מדביקים ממש טוב, לא מקבל הרבה פוינטס, את האמת. שזה לא הכי טוב. עכשיו עברנו עוד הפעם מוטציה, בואו נראה למה עברנו. עברנו שוב לדבר הזה. טוב, אולי אני אשאיר את זה, אולי זה יעזור לי. מקווה שלא יעלו עליי. אני חושב שהם לא אמורים לעלות עליי בשלב הזה, אבל אם נעבור למשל עוד הפעם מוטציה, אז יכול להיות שזה יהיה בעיה. לא יודע, בכל מקרה, עברנו מוטציה למיקרו-ראפטור. זה בעצם הדינוזאורים העפים, והם עוברים בין גג לגג. ואנשים לא כל כך רואים אותם.
אוקיי, נראה לי שיהיה בסדר, קצב הדבקה טוב, וסוף סוף עברנו למקסיקו. אזור ראשון. מוזר שאני לא מקבל פוינטס. יש לי 11 פוינטס, בואו נראה אם אפשר לעשות משהו עם זה. לא, אז אם אני אעשה סימפטומים אני רק אפגע בכל מיני דברים, אז אולי... או, זה טוב. אני פספסתי את זה לגמרי. אוקיי, אז באביליטיז רשום thick skulls. אז מה שזה עושה, בעצם זה לא skulls, זה scales נראה לי קוראים לזה, אבל מה שרשום פה זה you modify dinosaurs to have thicker, כן, שבעצם האור שלהם, הקסקסים, יהיו יותר עבים, והם יכולים בעצם לחיות ולשרוד בכל המקומות, זאת אומרת גם במקום קר, גם במקום חם, אז אולי זה יעזור לי להתפשט לקנדה וכאלה, לא יודע, בוא ננסה. זה מה זה? זה קצת נראה מפחיד, זה נראה כמו זומבי בכלל, אבל אני לא אקרא על זה בינתיים, אין לי מספיק פוינטס גם ככה. אבל בואו נראה מה קורה. עברנו עוד הפעם מוטציה, בואו נראה מה עכשיו, עברנו לזה. פה אני רואה שזה כבר מתחיל להרוג, זה ממש לא טוב. אני אעשה דיבולב, לצערי הרב אני חייב לבזבז מלא פוינטס בשביל הדבר הזה, אבל... אני לא רוצה שיעלו עליי, אני עוד לא עברתי לאף מקום אחר. או הנה עכשיו אנחנו עוברים... לאיפה עברנו? עברנו לאיג'יפט מעולה. עברנו גם לקנדה, יופי, סוף סוף אנחנו קצת מתפשטים יותר טוב. עכשיו, אם עברנו לאיג'יפט... מה שאני רוצה לעשות מכאן, זה לעבור על הקטע של חום, וכאן, אני יכול לעשות את זה, desert exhibits. Continue to expand your set, setup exhibits in sandy desert locations, increasing transmission in hot countries. בום, זה מה שאני צריך, בואו נעשה evolve. זה בעצם יעזור לי להתפשט יותר באזור של אפריקה, בכל הדבר הזה, אולי ל... ערב הסעודית, מידל איסט, אולי עיראק, כל האזורים החמים יותר. בואו נקווה. עברנו גם ל-United Kingdom. וזה ממש טוב. United Kingdom, תאמת, זה אזור יותר קר. Oh my god, מה קרה פה במקסיקו? וואו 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 וואו. Oh my god. רגע, רגע. עברתי אולי מוטציה או משהו שלא שמתי לב? לא נראה לי שעברתי מוטציה, אבל פתאום מקסיקו נדבקה ממש מהר. אנחנו עובדים על ברזיל עכשיו גם. בדיוק ברזיל זה אזור לח יותר, אז זה בדיוק טוב לי. אבל בואו נראה אם אני כבר עברתי למדינות יותר עניות. אני לא יודע אם זה נקרא מקום עני. רואל קאנטרי, כן זה אזור עני, ברזיל זה נחשב כאזור עני, לא יודע, קולומביה זה אזור עני, רואל אני לא חושב, טוב אבל לפחות זה, אוקיי זה יעזור לי לפחות כאן, אולי זה יעזור לי אחר כך בסודן וכאלה, אני רואה שגם ווסט אפריקה זה אזור רשום פור קאנטרי, אז בואו נעשה גם את הקופון דיי, רשום וול have a coupon day or something increase transmission in poor countries hell yes מדינות עניות יותר צריכות עכשיו להידבק יותר הנה אני רואה שפרו גם נדבק שם כמו שהם נדבקים שם כאילו כמו שצריך הנה עברנו לסודן בדיוק מה שרציתי עברנו ליפן או רגע רגע חברים, עצרו הכל, עצרו הכל, הדבקנו את אייסלנד שזה מעולה, זה לא גרינלנד מה שאני ממש רוצה, אבל אני ראיתי שגם הדבקנו את רוסיה, אני אעשה נראה לי את זה, charity work, ורשום כאן, you're a good one, you pay for water, walls, wells סליחה, and streams to be dug in arid countries, אזורים שהם arid, שהם כאילו חמים יותר והם יכולים לשרוד שם יותר ואפילו פליינס, אפילו מטוסים וזה מה שאני רוצה כי אני רוצה להעביר את הדינוזאורים והכל
גם דרך מטוסים. אני כרגע לא ראיתי שאנחנו מעבירים, נראה לי, דרך מטוסים. לא, נראה לי שאנחנו כן מעבירים דרך מטוסים, אבל עכשיו אנחנו נעביר את זה קצת יותר, שזה טוב. פה אני אעשה devolve, חברים. אני מתנצל שאני מבזבז DNA points, אבל אני לא רוצה כרגע שיעלו עליי, ואני רואה שבינתיים לא עלו עליי, ואני אשאיר את זה בינתיים ככה. רוסיה מתחילה טיפה להידבר. אומייגאד, מה זה? מה קרה פה? או, תראו את זה, מה זה? צ'יינה פתאום נדבקה בממש מטורף. עכשיו, בלי קשר, תראו כמה פוינטס יש לי. יש לי מלא פוינטס. עוד לא הדבקנו את גרינלנד, שאני לא כזה אוהב את זה, אבל בואו נראה אם אני יכול לעשות עם זה משהו. בואו נמשיך עם ה-Rainforest, סליחה, Exhibits. Announce Rainforest Exhibits, allow your dinosaurs to become משהו in the humid environments and the boat. ככה ש... אולי זה יהיה קצת יותר טוב עם, עם הסירות והכל. אוקיי, אנחנו מקבלים עכשיו פוינטס בקצב מטורף. בואו נראה רגע משהו כזה. הסיברית יש לי עדיין לא. בגלל שאנחנו כבר התחלנו להדביק מדינות עשירות, אנחנו לא מדביקים את זה, לא מדביקים אותם עדיין בכמות מטורפת. אז מה שאני אעשה, אני אכנס כאן ל-abilities, ואני אחץ על ה-placeoid scales. זה בעצם עוזר לי להדביק יותר מדינות עשירות יותר מהר. זה מה שטוב. ומכאן אני אלחץ על ה-swarm mentality. וזה בעצם עוזר לי להדביק עוד יותר מדינות עשירות. מכאן אני אעשה דבר כזה. אני אעשה ג'נטיק משהו, זה בעצם עושה ככה שיותר קשה, יותר קשה לעשות כאילו מחקר. אז בואו נעשה את זה. ובואו נמשיך לקבל פוינטס. אנחנו נקבל הרבה פוינטס, ננסה להדביק כמה שיותר. בינתיים הכל עובד כמו שצריך, כפי שאתם רואים אנחנו מקבלים מלא מלא פוינטס. אני די בטוח שהדבקנו כמעט את... כולם נשאר לנו את גרינלנד, אז מכאן מה שאנחנו נעשה, אנחנו נלך לעבוד על, על קור יותר, ויש לנו את הדבר הזה, Curved Close. סליחה, זה לא זה, זה זה. זה בעצם פרווה, אנחנו בעצם עושים שיהיה להם פרווה יותר עבה, יותר, יותר חזקה, שתעזור נגד קור. מכאן אנחנו נעשה גם נגד טמפרטורות ממש קרות. וזה מה שיעזור לי להדביק, כפי שאתם רואים, בבקשה. הדבקנו גם את גרינלנד, ובעצם אנחנו הדבקנו את כולם, ומכאן אנחנו ניתן קצת לזמן לזרום. למרות שעברנו מוטציה, אז אני רוצה רגע לראות למה עברנו. עברנו לזה, אבל נראה לי שיהיה בסדר, כי די הדבקנו את כולם, אז גם אם... Minor disease spreading, כן. יתחילו עוד מעט לעשות research. בואו נעשה את זה. קניבליזם, נכון? כן, קניבליזם. חשבתי לרגע שקראתי לא נכון, אבל מה שזה עושה, slows down future research, אז הם פחות, ייקח להם יותר זמן לעשות מחקר. אני לא אחץ עדיין על הדבר הזה, על ה-back research, כי הם עדיין עוד לא התחילו לעשות research. כשהם יתחילו אז אנחנו נפעל. בינתיים הם נדבקים כמו שצריך. אני לא יודע אם שווה לי להתחיל כבר להרוג. אני חושב שאני אתחיל קצת להרוג. בדיוק הם אמרו לי שלא נשארו עוד אנשים, אף בן אדם חי, חי באתי להגיד, אף בן אדם בריא. כפי שאתם אומרים כאן על, על זירו. אז אנחנו ניכנס לסימפטומים ונתחיל להרוג. ואני אתחיל... בוא נתחיל עם זה. A giant ground sloth. עצלן שהוא ענקי. הוא עדיין לא פוגע באנשים, כפי שרשום כאן. אבל הוא
יעזור אחר כך לעוד יצורים, הנה, כמו למשל זה, יש לנו איגל. נשר שהוא מתחיל לתקוף אנשים כבר, אתם רואים הליטליטי מתחיל להיות גבוה. מכאן בואו נעבור ל... קוקדייל. מתחיל להריח את הדם של האנשים ולתקוף. ומכאן אנחנו אחר כך גם נעבור למגלדון. מעולה, ומשם יש לנו... מה זה הדבר הזה? סנייק. ג'יגנטיק פרה-היסטוריק סנייק. או הלי אס, כמה אנחנו צריכים? 33 פוינטס. אוקיי, ארגנטינה מתחילה לעבוד על תרופה. אז אני אשאר את ה... את ה... קטע שאנחנו לא הורגים כזה מהר. מה שלא, אנחנו תופסים קצף. אני יכול לעשות אחד משני דברים. או לנסות לעכב את ה... לעשות כאילו back research. או... לשמור קצת כסף בשביל... בשביל להרוג עוד יותר, כי כפי שאתם רואים, זה הורג ממש חזק. אשאיר את זה ככה, נראה בדיוק איך יזרמו הדברים כאן. קיבלנו קצת פוינטס. עדיין אני מספיק אבל בשביל זה. זה הקטע. אז בואו נעשה דבר כזה. נשתמש בפוינטס ו... נעשה ככה שהם קצת יעבדו יותר קשה על התרופה. Process and setting back any research. Eliminating all stuff. אנחנו הורגים את כל המדענים ומחזירים את ה-research back. בשביל זה אנחנו צריכים 29 points. או, אם הייתי יודע על זה, הייתי משתמש בזה הרבה לפני. עכשיו כבר אני לא יודע אם יהיה לי points. וחברים, עשינו מוטציה. אומייגאד, זה עשה מוטציה בעצמו לנחש הזה. לנחש הפרה-היסטורי, ועכשיו אנחנו נתחיל להרוג אפילו עוד יותר מהר. האם זה יהיה מספיק? זה כבר על 70%. יש לי פוינטס, בואו נהרוג את כל המדענים חברים. בואו נהרוג את כל המדענים, ומכאן... Blood of the scientists. This is a breed to recognize scientists. אוקיי, עכשיו הדינוזאורים יודעים לזהות מי זה מדען ומי זה לא, והם מתחילים לחסל אותם. זה טוב, כמה אני צריך בשביל זה פוינטס אגב? לא ראיתי, 34, לא נראה לי שכבר אני אצליח להשיג, או שאולי כן? נראה לי שכן חברים, נראה לי שכן. אנחנו כבר עצרנו את את העבודה על תרופה, הם כבר עובדים ממש לאט. ואנחנו נעשה את זה עוד יותר. ונגיד לדינוזאורים שלנו חברים, לרצוח את כל המדענים. כפי שאתם רואים זה נעצר. ואנחנו רשמית נראה לי שניצחנו, נכון? נשאר 40 מיליון, 30 מיליון אנשים, 10 מיליון, וכן חברים, אפשר להגיד שאנחנו ניצחנו, נשאר 200 אלף, 100 אלף, ובום חברים, ויקטורי, בעצם הדינוזאורים שלנו, הצליחו לחסל את כל האנשים בעולם. זה היה תרחיש מטורף, ממש אהבתי. ממליץ לכם לשחק בו. וזהו חברים, אנחנו סיימנו להיום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ונראה אתכם חברים בסרטון הבא.